הלכות לשון הרע על פי ספר החפץ חיים, כלל ח', סעיף א'. אין חילוק באיסור סיפור לשון הרע, בין אם המספר איש או אישה, קרוב או רחוק, אף דרגילות הוא כמה פעמים, שלא יקפיד האיש שנאמר הגנות עליו, על המספר מצד אהבת הקרובה אשר ביניהם. וגם דרך קרוב הוא, כשמספר לאחד על קרובו, איננו מכוון לגנותו בעצם, רק מפני קנאת האמת, שלפי דעתו שלא כהוגן עשה לאיש פלוני בעניין פלוני. אף על פי כן, אם טעה בדמיונו בזה, דהיינו שמיער להחליטו לקף חוב, ועל פי אמת לא היה חייב בזה, אין דבר זה יוצא מכלל לשון הרע גמורה. הלכה מאוד נפוצה, מאוד מצויה, כאשר אדם מספר על קרובי משפחתו, אחים, אחיות, דודים, דודות וכן הלאה. אדם אומר לעצמו, תשמע, אנחנו בסך הכל אחים, אנחנו מעבירים, זורמים עם הדברים. גם אם אתה זורם ואתה מעביר, וגם אם אתה בטוח שאחיך או הדודה או הדוד לא מקפידים, כי אתם ביחסים מאוד טובים, מאוד מצוינים, ויש לכם אהבה גדולה ביניכם, אף על פי כן דע לך, אין שום יותר בעולם, גם כאשר אתם קרובים זה לזה, אין שום יותר בעולם ללכת ולומר ולספר את דברי הגנות על חברך, אחיך ואחותך וכן הלאה. כאן אנחנו רואים הלכה מאוד מפורטת וברורה, שאין לספר ולומר עניינים של גנות גם על אחים ואחיות ועל קרובי משפחה. וגם אם אתה בטוח ב-100% שאכן זה שאתה מדבר עליו, נאמר, זה אחיך, אתה יודע בצורה ברורה שהוא בכלל לא מקפיד, אין לו שום תלונה עליך, שום טרוניה עליך, הוא ממש מעביר את הדברים. גם כן, אסור לך לספר לשון הרע. ואנחנו רואים את זה בתורה, מוצאים את זה אצל יוסף ואחיו, כאשר יוסף הולך ומדבר דברי גנות על האחים שלו, בוודאי כפי שרואים מהמפרשים, לא היה ליוסף חלילה איזה כוונה רעה או איזה אינטרס לחסל חשבון עם האחים. אלא אדרבה, היה לו מטרה טובה, היה לו כוונה טובה לפי שיקול דעתו, האחים חלקו עליו, אבל מתוך הכוונה שלו היה כוונה טובה. ולמרות הכל, הוא נענש על זה. אותו דבר מוצאים אצל מרים, מרים ואהרון, כאשר היא מתלוננת על משה רבנו, אז גם שמשה רבנו נאמר עליו, האיש משה ענב מאוד מכל האדם, משה רבנו היה ענב, לא מקפיד, לא חש בכלל בדברים שאומרים עליו, ובוודאי חלילה לא הקפיד על מרים אחותו. למרות הכל, מרים נענשה. רואים שאיסור לשון הרע זה גם על אחים, גם על אחיות, וגם אם האחים או האחיות לא מקפידים כלל ועיקר. איסור סיפור לשון הרע נאמר גם על הקרובים ביותר וגם כאשר הם לא מקפידים כלל וכלל. סעיף ב', ואתה נתחיל לבאר על מי אסרה התורה לספר לשון הרע. איסור לשון הרע הוא בין על האיש או אישה, ואין חילוק בין אשתו לאישה אחרת, ורבים נכשלים בזה, בעוונותינו הרבים, שאותר בעיניהם לספר גנות על אשתו ובית חותנו לפני אחיו ובית אביו, ומדינה אין שום נפקמינה בזה, אם לא שהוא מכוון בזה לתועלת הלהבה ולא לגנותם, וגם לא יערב בדבריו שום שקר, וכל דינו הוא כפי שמבואר לכמן בכלל י' סעיף י' ג' ואילך, עיין שם. כאן אומר החפץ חיים, תקלה מצויה, מכשלה מצויה, כאשר אדם מדבר על אשתו, או להפך אישה על בעלה, או על אישה אחרת, או על בן אדם אחר, או שאדם מספר להורים שלו על חמיו וחמותו, או להפך, בכזה מצב יש איסור לשון הרע גמור, חוץ מהבעיות הנוספות שיכולות להיגרם כתוצאה מדברי הלשון הרע, הצד הזה יסנת הצד השני, ובפרט אם כבר יש ביניהם מתח, המתח גדל וגדל, ואז הנזקים הם גדולים מאוד, אבל אדם צריך לדעת בצורה ברורה, אין לך שום יותר בעולם ללכת ולספר על אשתך לשון הרע. אדם הולך לרב כדי לפתור איזה בעיה,
אז יש לו באמת תועלת אמיתית ורצינית לתקן, לשפר, זה עניין אחר, וכמובן שיפעל לפי הוראות הרב. אבל סתם ללכת ולספר, תשמע, כן, גם אשתי אותו דבר, ככה וככה, מי יתיר לך? זה שאשתו כגופו על עצמך, אתה היית מדבר על לשון הרע? לא. אז אדרבה, אשתו כגופו זה סיבה שלא תדבר עליה על לשון הרע. לכן, איסור לשון הרע נאמר, איש על אישה, אישה על איש, קרובי משפחה כפי שאמרנו, וכמובן, זה לא יוצא מכלל חמותך, חמיך, שאסור לך לדבר עליהם, גם אם אתה לא מסוגל, אבל אסור לך לדבר עליהם לשון הרע. סעיף ג' ולפעמים שייך איסור לשון הרע אפילו על קטן, כגון לספר גנותו של יתום קטן שמגדלים אותו אחרים בתוך ביתם, ועל ידי זה יוכל להיסבב שיגרשו אותו מאיתם, וכן כל קאי גוונה, איך שעל ידי סיפורו יסובב להזיק להקטן או לעצר לו על ידי זה, ואם מכוון בסיפורו לסלק הנזקין שבאים על ידי זה הקטן ולהדריך אותו בדרך ישרה מותר, אך צריך שידע מתחילה בבירור שהסיפור הוא אמת, ולא למהר לסמוך על זה ששמע מפי אחרים. וכמו שיבואר לכמן בכלל יוד, עיין שם היטב. גם צריך לראות את הנולד על ידי סיפורו, כי פעמים הרבה יוצא משפט מעוקל מעניינים כאלו. איסור לשון הרע נאמר גם על ילד קטן, ובפרט ילד קטן יתום צריך מאוד מאוד להיזהר בכבודו, גם הוא ילד קטן, רבים חושבים ילד קטן אפשר להתנהג איתו איך שרוצים, זה טעות חמורה מיסודה, אני לא נכנס לבעיות הנפשיות והחינוכיות שאדם יכול לגרום לילד הזה, אם הוא מבייש אותו באופן תדיר, לצערנו הרב ישנם אנשים שלא חסים על כבודם של ילדים קטנים, כי הם ילדים קטנים. הם שכחו שהם בעצמם גם היו קטנים, והם הרגישו לא נעים כשביזו או דיברו איתם לא יפה. אבל נו, מה לעשות? אנחנו מדברים על אנשים שרוצים לתקן, שרוצים לשפר את המידות שלהם. צריך להיזהר בכבודו של אדם, ובאדם נכלל גם ילד קטן. לשון הרע נאמר גם על ילד קטן, ולכן צריך מאוד להיזהר לא לדבר בגנותו של ילד קטן, וזה מאוד מצוי. בפרט אם אדם מספר על הכישורים של הילד, הילד הזה תשמע, הוא לא כל כך כישרוני, אני גם יודע את העבר שלו בעייתי, ועבירה גוררת עבירה, והוא מוצא את עצמו בתוך סלט שלם של לשון הרע, צריך להיזהר בעניין הזה. בפרט אם הילד הקטן הוא יתום, צריך לדעת שיתום זה זהירות גדולה מאוד. צריך מאוד להיזהר בכבודו של ילד יתום, היות ואין לו אבא, או אין לו אמא, או אין לו אבא ואמא, לא עלינו ולא עליכם, אבל ישנם מצבים כאלו, ושמעתי כי חנון אני, אבל יש לו אבא בשמיים, ששומע אותו, וכל תלונה הוא מפנה אליו, יתברך, וצריך מאוד מאוד להיזהר מכבוד של ילד קטן, ובפרט יתום. עד כדי כך, שבספרי הפוסקים ישנם דיונים גדולים בהלכה כיצד להתנהג בפנימיה, במסגרת של פנימיה עם ילד יתום. זה לא כמו כל ילד רגיל, מציק לו, כואב לו, צריך משהו, אבא אני צריך, אמא אני צריך. במקרה הזה שאין לו אבא ואמא, או אין לו אבא או אין לו אמא, זה כבר לא משנה, הבית הוא כבר חצוי לשניים, הלב חצוי לשניים, הכאב הוא כאב גדול, אין לו למי לפנות, אין לו עם מי לדבר, אין לו למי לפרוק את מה שכואב לו, הוא מתבייש הרבה פעמים, הוא מרגיש לא נעים, אבל צריך לדעת שמחובתנו לשמור על כבודו, מחובתנו לשמש לו כאבא ואמא, לתת לו את חומת המגן הנפשית שלו, וכמובן למותר לציין שאין מה לדבר חלילה על פגיעה בכבודו, וגם אם אתה מלמד כזה ילד, גם אם אתה מתעסק בחינוך עם כזה ילד, תשאל רב איך להתנהג איתו, כיצד להעיר לו, מתי להעיר לו, זה לא כמו כל ילד, ובפרט אם זה ילד שדרוש לו חינוך שונה, עליך ומחויבותך להתייעץ עם אנשים שמבינים ומתעסקים בזה, עם אנשים שמבינים את נפש הילד ומבינים את ההלכה ואת עומקה, כמה חשיבות גדולה יש
לכבודם של יתומים, ולכן בוודאי יש לבדוק ולשים לב כיצד להתנהג עם ילד יתום במסגרת של פנימיה או תלמוד תורה או כל מוסד ציבורי זה ואחר. סעיף ד' ודה, דאיסור סיפור לשון הרע הוא אפילו על עם הארץ, כי גם הוא בכלל עם השם וצבאותם, שהוציאה ממצרים, וכל שכן, אם הוא תלמיד חכם, בוודאי המספר לשון הרע עליו, אבונו גדול הרבה יותר. ואמרו חז"ל, כל המספר אחר מיטתו של תלמיד חכם, נופל בגיהינום. וכמה פעמים נכנס על ידי זה בכלל מבזה תלמיד חכם, וכאן החפץ חיים מגיע לאחד הדברים הקשים והחמורים שיש לנו כיום ביזוי תלמיד חכם. אין הבדל בין עם הארץ לתלמיד חכם לעניין איסור לשון הרע. גם עם הארץ אסור לספר עליו לשון הרע. אבל כאשר הדברים הם בנוגע לתלמיד חכם, שזה פשוט שאסור לדבר עליו לשון הרע, זה כבר עולה דרגה של מבזה תלמיד חכם. והגמרא אומרת, כפי שמביא החפץ חיים, המבזה תלמיד חכם אין רפואה למכתו. שאלו פעם את מרן הרב יוסף שלום אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, שכונה אחת בירושלים, באו לפניו ואמרו לו, ילמדנו רבנו, יש לנו פשוט מגפה, המחלה הנוראה מסתובבת בשכונה בלי הרף. מה התקנה? מה התשובה שאנחנו צריכים לעשות? הם היו בטוחים שהרב אלישיב יביא להם כל מיני עניינים לא מהעולם הזה שהם לא חשבו עליהם. ואכן, הם קיבלו תשובה באמת שהם לא חשבו. הם חשבו שהרב אלישיב יאמר להם להתחזק בעניין שבת, בעניין צניעות, שזה בוודאי דברים חשובים מאוד. אבל אמר להם הרב אלישיב דבר מאוד מעניין. מבזה תלמיד חכם, תתחזקו בכבוד תלמידי חכמים. אמרו לו, מה הקשר בין המחלה לכבוד תלמיד חכם? אמר להם גמרא מפורשת, מסכת שבת דף קי"ט, המבזה תלמיד חכם אין רפואה למכתו. מי שמבזה תלמיד חכם אין תרופה למכתו, מה שהוא יעשה זה לא יעזור לו, והמחלה הנוראה מתפשטת, רואים בחוש, כמעט ואין רפואה למכתה. הקרנות ועוד הקרנות ועוד הקרנות, לצערנו הרב, הרבה פעמים המצב לא פשוט. יהי רצון שכלל ישראל ובפרט הלוקים במחלה הזאת יזכו לרפואה שלמה לאלתר. אבל מחובתנו לא רק לברך, אלא לגרום שלא יהיה חלילה צער לשני, כי כל ישראל ערבים זה לזה. וכאשר אנחנו מדברים על ביזוי תלמיד חכם, שתלמיד חכם בסדר גודל של גדול הדור מרן הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, גילה לנו ואמר לנו, שהכל תלוי בביזיון תלמיד חכם, וזה אחד הסיבות הקשות, שכתוצאה מזה נגרם המחלה, אנחנו לא יכולים לבד לבוא ולומר כאלה דברים, אבל לגדול הדור כן יש את הרשות ואת הסמכות. אז כמה מחובתנו להיזהר בכבודם של חכמים? כמה פעמים יש איזה חכם שלא נראה לנו, לא מהחוג שלנו, לא מהעדה שלנו, אנחנו מרבים כבר להחתים אותו בכל מיני כתמים? מי יתיר לך? הרי הרבה פעמים אדם מסתכל ורואה שזה לא נובע מלב טהור ונקי, אלא מכל מיני אינטרסים, או מכל מיני עניינים כאלו ואחרים, לא מלב נקי. אבל אדם צריך לחדד לעצמו, שלבזות תלמיד חכם זה אש, כיוון שתלמיד חכם זה ספר תורה חי. ואדם שפוגע בספר תורה, כמו שאדם שפוגע בספר תורה, אם חלילה הוא נפל, אז יש כללים בהלכה, להתענות, לתת צדקה, ושאר עניינים אחרים, גם כאשר אדם פוגע בתלמיד חכם, הוא גם כן צריך להתנהג ולהתנהל מבחינת התשובה שלו באותה רמה. אומרים חז"ל, אלה בבלאי טיפשאי, שעומדים מפני ספר תורה ולא מפני תלמיד חכם.
אין הבדל בין תלמיד חכם לספר תורה. הספר תורה מונח בארון הקודש, אבל התלמיד חכם מונח כל כולו באוהלה של תורה. הוא גם נקרא ספר תורה. הגמרא במסכת מועד קטן דף חפיה עמוד ב', אומרת הגמרא, אדם שנמצא ליד מיטתו של תלמיד חכם בשעת פטירתו, צריך לקרוע את בגדיו. למה? כיוון שזה כמו ספר תורה שנשרף. עד כדי כך, קדושת האדם ובפרט אם הוא תלמיד חכם כקדושת ספר תורה. אף אחד מאיתנו לא ילך וישרוף ספר תורה, חס ושלום. אז למה אנחנו שורפים תלמידי חכמים בלשוננו, בדיבורנו, במעשינו? חורצים דינים של תלמידי חכמים, מבזים תלמידי חכמים, מדברים עליהם בלי סוף, מי יתיר לנו? אומר החפץ חיים, וידוע גודל עונשו של המבזה תלמיד חכם, כתהית בחלק, ונפסק כן ביורה דעה בסימן רשמם ג' סעיף ו', שהוא בכלל כדבר השם בזה, יקרת תיקרת הנפש ההיא, אך היצר הרע מסית לאדם, זה לא שייך כלל דין מבזה תלמיד חכם, רק בזמן הגמרא, שהיו חכמים ביותר, אבל לא על אלו שבזמננו, והוא טעות גמור. כמה פעמים אנחנו אומרים, תשמע, מה שהגמרא אמרה? מפלפלים. מה שהגמרא אמרה תלמיד חכם? זה דווקא בזמנם, כמו רבי עקיבא, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו רבי יוחנן, אתה יודע מה? כמו הגאון מווילנה אפילו, כמו רבי עקיבא איגר, אבל לא כמו זמננו. מה, אתה חושב שזמננו דומה לזמנם ואפילו לתקופת, אתה יודע מה? אפילו לא כמו החזון איש. אז זה מתיר לך לדבר לשון הרע? תשמע, אם הוא היה כמו החזון איש, הייתי שומע לו. בינינו, שאף אחד לא ישמע. ואם הוא היה בתקופת החזון איש, הוא לא היה אומר את אותו דבר? הוא גם היה אומר את אותו דבר. מי שלקוי במידה הזאת של ביזיון תלמיד חכם, גם אם הוא היה בדור של רבי שמעון בר יוחאי, היה לו תירוצים וטענות. ועל זה אומר החפץ חיים, והוא טעות גמור לחשוב, שבגלל שאולי זה לא אותם חכמים של פעם, גם היום, אז מותר לי לדבר או לבזות אותם. דכל תלמיד חכם הוא לפי הדור, ואפילו בזמננו, אם הוא רק ראוי להורות ויגיע בתורה, נקרא תלמיד חכם. מי שיגיע בתורה, מי שראוי להורות הוראה למעשה, הוא מוגדר תלמיד חכם. גם אם הוא לא מורה בפועל, אם כל כולו שקוע בלימוד התורה, גמרנו. זה שיש לך איזה קנאה, לא נעים לומר, על אותו תלמיד חכם, זה לא מתיר לך לפתוח את פיך ולדבר עליו. כי הרבה פעמים אדם מדבר על תלמיד חכם, כי משהו מציק לו. תראה, שנינו למדנו באותו ספסל בישיבה, הוא יצא מה שהוא יצא, ואני יצאתי מה שיצאתי. אבל זה עדיין לא סיבה לדבר, תתקן את המידות שלך. בגלל שהמידות שלך הרסניות, אתה הולך ומחפש כל מיני פגמים בתלמיד חכם? מי יתיר את זה? דכל תלמיד חכם הוא לפי הדור, והמבזה אותו אפילו בדברים באלמה, סתם דברים, ואפילו שלא בפניו, אבון פלילי הוא, וחייב נידוי על זה. כדי איתה ביורה דעה בסימן רשמם ג' סעיף זין ובסימן שין למדלת בשח סעיף קטן סמכת. וכל שכן, אם התלמיד חכם הזה הוא מורה הוראה בעיר, דה בוודאי איסור המבזה הוא חמור הרבה יותר. אדם מדבר על רב השכונה, רב העיר, אתה גורם לאנשים לא לשאול אותו, אתה גורם לאנשים לא לסמוך עליו. אתה יודע איזה נזק אתה עושה עם המילים שלך? דמלבד שהוא מוכרח להחזיק לאותו לחכם ולנהוג בו כבוד, אחרי שהוא סומך על הוראותיו, עוד בסיפורו עליו דברי גנות, הוא מונע את הרבים מעבודת השם. כי על ידי זה האמור יאמרו שאר העם, מה נלך ונדרוש מאיתו ענייני הדיני התורה שבינינו, אחרי שלא יוכל לתווך בינינו? ומתוך זה כל אחד בונה במה לעצמו. ועוד כמה קלקולים יאריך זכרם השם ישמרנו. אתה גורם, כשאתה מדבר על רב, וזה מאוד מצוי, כשאתה מספר לשני בהתלהבות, אתה יודע, רובן, מצאתי רב כל כך שטוב לי איתו. כל דבר שאני שואל הוא זמין, הוא עונה לי, הוא מבין אותי. ואז אתה שואל אותו, איזה רב מדובר? אתה אומר לו, הרב פלוני אלמוני. מה, ברצינות?
אותו אתה שואל? טוב, עדיף שאני אשתוק. אתם מכירים את התגובה הזאת? ואז, זה שעומד ממול, מסכן, בא בסך הכל לספר לך בתמימות, שהוא זכה למצוא אדם טוב, רציני, מורה הוראה מוסמך, שסמכו אותו, שמחזיקים ממנו גדולי הדור. ואתה פתאום ברגע אחד גורם לו בלבולים ודמיונות. מי יודע מי זה הרב שלו? בסוף אתה חוקר ובודק מה אתה מגלה. שהרב הזה הוא גם דיין והוא פסק לחובתו, אז נו מה לעשות? אבל הרב הזה הוא בסדר גמור. הוא צדיק, הכל בסדר. מילה אחת שלך יכולה לגרום לשני לא לעבוד את השם כמו שצריך. ואדם שגורם לאחרים לא לעבוד את השם כמו שצריך, הוא בכלל כדבר השם בזה. הוא בכלל אלו שמחללים את שם השם יתברך. צריכים אנחנו מאוד להתחזק בכבוד תלמיד חכם, ולדעת שהמדבר על תלמיד חכם מדבר על אלוקים. וכמו שמי שאכפת לו ונזהר ושם לב, לא יעלה על הדעת לדבר על אלוקים, גם לא ידבר על תלמיד חכם. כי אלוקים אמר, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, ועשית ככל אשר יורוך. אלוקים אמר שתשמע לתלמידי חכמים בכל דור ודור. יפתח בדורו כשמואל בדורו. גדולי הדור שלנו כרבי שמעון בר יוחאי, כרבי עקיבא, כרבי יוחנן. זה שזה לא הדור הקודם, נו אז מה? הקדוש ברוך הוא שותל בכל דור ודור צדיקים המתאימים לאותו דור. ואותם צדיקים, אותם גדולי ישראל, אותם מורי ההוראות בישראל, הם המתאימים ביותר לדור שלנו. הם מבחינתנו מורי הדרך, מנהיגי העדה, אליהם אנחנו צריכים להתבטל ולשמור על כבודם ולכבד אותם. ובוודאי חלילה לא להיות שותפים לאנשים נבזים שמדברים על תלמידי חכמים. יהי רצון שבזכות זה שנשמור על כבודם של החכמים, קרן התורה תפרח במלוא תפארתה, אמן ואמן.